שיר מתוך הספר החדש שלי, מוזיקה לעת מלחמה, בהוצאת תל אביב לאור. המרכז. המרכזיות הריאליסטית הייתה מה שמתבקש. מרכז ציורי ופואטי, תיאוריה ופרקטיקה, והוא איננו כולל את האומנות הילידית המקורית. הדדה הפסיכיאטרי הגיע לפניה, אך היא הייתה למושג חדש. אותו חידשתי כיחס לאומנות, לפני כן התייחס אך ורק לפסיכיאטריה, והמרכזיות הייתה לריאליזם, והוא הריאליזם למרכזיות, סוג של יחס מושגי. תודה רבה, ולהתראות בפעם הבאה.